נשמע חברים, תודה שאתם איתי. הרבה קורה בעולם היופולוגיה. בזמן האחרון, הפנטגון שחרר את המקבץ החמישי של הסרטונים והמסמכים, ויש שם דברים ממש מגניבים. בארץ, כאמור, מי שלוקח אחר באינסטגרם, לכו לעקוב אחר. יש פלישת חייזרים בישראל, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה. אורבס, מה שנקרא, כדורי אור, בשמיים, מדי יום, ברמת פולג, שולחים לי כל יום, אור עקיבא, חוף קיסריה, כל יום, הרצליה, מרינה בהרצליה, כל יום, חודשים, כדורי אור, שלא עונים על שום הסבר נורמלי, והיום, בזמן שאני מקליט את הפתיחה לפרק הזה, שלח לי מישהו מאשדוד שהוא קצין בחיל הים, הוא לא יכול להזדהות כי הוא בתפקיד מאוד בכיר, שהוא רואה מול המרינה באשדוד כדורי אור בשמיים, והוא אומר, תקשיב, אני מכיר את כל מה שיש לנו, את כל הפצצות התאורה, את כל הרחפנים, זה לא שלנו. וזה לא נראה לי אנושי. זה נראה לי משהו שאני לא מצליח להסביר, בחיים לא ראיתי דבר כזה. יש שלח לי גם סרטונים. בקיצור, זה באינסטגרם שלי, אבל לא על זה רציתי לדבר איתכם. רציתי לדבר איתכם על הפרק שאתם הולכים לראות היום עם טלי אפל. אז לטלי אפל הגעתי, כי חברה משותפת אמרה לי, תקשיב, יש לי חברה שהיא בחורה מדהימה, שנחטפה על ידי חוצנים לפני 1.5 שנה. עכשיו, יש את הדיבור הזה בעולם של האב"מים, שכביכול החטיפות נגמרו בשנות ה-90, אז זה לא נכון. דיברתי כבר עם כמה וכמה אנשים שזה קרה להם בשנים האחרונות, וכמובן שרציתי לשמוע מטלי מה הסיפור שלה, וגם את זה שהיא מוכנה לחשף, לדבר על זה בלי שום בעיה, זה גם מגניב. אז התקשרתי אליו, שמעתי את הסיפור שלה. עכשיו, הסיפור של החטיפה שלה הוא נחמד. היא עשתה לי סרט AI שמראה איך הוא נראה, אני אראה לכם אותו כאן עוד רגע. זה לא הקטע שבגללו עשינו פרק, אוקיי? גיליתי בן אדם יוצא דופן, היא פילוסופית של המדע, יש לה 3 תארים אקדמיים, היא בחורה מאוד אינטליגנטית, מאוד רהוטה, שעברה דברים בלתי נתפסים, עם העולם שמעבר, עם ישויות, עם מלאכים, עם חוצנים, ועוד חוויות של כמעט מוות, דברים באמת מדהימים ששמו אותה ואת האישיות שלה במבחנים מאוד קשים, שהיא מתארת בצורה יפהפייה, ומהם היא למדה דברים על הקיום, ועל השאלות הגדולות שכולנו מתעסקים בהם, שבגללם אני עושה את הפודקאסט, אוקיי? האם אנחנו לבד? מה קורה אחרי שמתים? מה לזה אנחנו עושים פה? והאם יש אלוהים? זה לדעתי 4 השאלות הגדולות, ודנתי איתה בשאלות האלה, דרך הפריזמה של החוויות שהיא עברה, ופשוט היה לי כל כך מרתק שדיברנו שעות. אז אני אחלק את זה ל3 חלקים, ואני ממליץ לכם בחום להכין כוס קפה, לשבת, להקשיב בסבלנות. אני שמעתי בעריכה את השיחה שלנו כבר 3 פעמים, ואני כל פעם חוזר לשמוע עוד, כי באמת הבחורה פשוט מרתקת, והתובנות שלה באמת יכולות לעזור לי, וגם אני מאמין לכם בחיים, וגם להבין את העולם ההזוי והמוזר שאנחנו נמצאים בו. כמובן, חברים, אם אתם לא מנויים מאיזושהי סיבה הזויה לערוץ, תלחצו מנוי עכשיו, תשתפו, תעשו לייק, תגיבו, זה מאוד עוזר לאלגוריתם, יפיץ את זה לעוד אנשים. התגובות שאני מקבל מכם מאוד משמחות ומאוד מרגשות, באינסטגרם ובפייסבוק אני ממש מתפוצץ, אני כבר רואה לי קרוב ל1,000,000 צפיות בחודש האחרון בתכנים שאני מלא באינסטגרם, שזה מדהים. אנחנו לא נדבר בשעה הראשונה על החוויה של המחוצנים, וגם לא בשעה השנייה, זה יהיה רק בפרק השלישי. אז אני שם לכם עכשיו את הסרט AI שהיא הכינה לי, שתראו מה עבר עליה, למי שאין סבלנות. אני לא אגרום לנו לחכות עכשיו 3 פרקים כדי לראות את זה ולשמוע על זה, אז הנה פשוט הסרט AI של האירוע של החטיפה שלה, ועכשיו לכו לשמוע אותנו מדברים על השאלות הגדולות של הקיום האנושי. זהו, חברים, שיהיה לכם מעניין, מרתק, ושתתרחב לכם התודעה.
תודה רבה שאת מצטרפת אליי. כיף להצטרף. אז אני אספר לצופים שהפנתה אותי אלייך חברה משותפת, זאת אומרת חברה, מישהי שהכרתי לא מזמן, שרואה כדורי אור מול רמת פולג מול הבית כל יום, והיא שלחה לי את זה, וזה מטורף לגמרי. אני עכשיו במשימה לברר מה קורה שם. אני אלך לעשות סרטון, לשלוח אותו למשטרה, באמת, כאילו, מה... כן, זה נורא מעניין שדווקא שמה כאילו היא רואה באופן קבוע. ולא רק היא, יש כבר 4 אנשים שונים, ששלחו לי צילומים של אותם כדורי אור מעל רמת פולג, שטסים באופן מאוד משונה. בכל מקרה, היא סיפרה לי, אמרה לי, יש לי חברה שנחטפה לפני 1.5 שנה. יש מין דיבור כזה ביופולוגיה, שכאילו כל החטיפות היו בשנות ה-90, או מזמן, וזה האירוע הזה נפסק. לא נפסק. ואז הפלטה אותי אלייך, אז בואי רק תני ככה לצופים שלנו, ספרי על עצמך מי את. בריף קצר. ומה מביא אותך אליי, כן. כן, זהו. אז אני טלי אפל, אני בת 52, אני גרה בישראל, בחוף הכרמל, אני פילוסופית, משואלים אותי, אם כבר אני צריכה לענות על השאלה מה אני ומה אני עושה, אז אני פילוסופית, אני חוקרת תודעה בעידן הבינה, אני אמנית בינה מלאכותית, אני כבר למעלה מ2 עשורים פיתחתי גישה שקוראים לה מעבר למיינד, שעובדת עם אנשים בקבוצות, ביחידים, שהמטרה שלה היא בעצם לפרוץ ולמצוא את דלתות היציאה מעבר למה שסוגר ותופס אותנו מבחינה תודעתית ומחשבתית ורגשית. הרבה שנים למדתי פילוסופיה של המדע באוניברסיטה, וכמה תארים, למדתי פילוסופיה של המזרח, גם הרבה שנים קריאה בכתבים, בדיוק מאותו ניסיון בעצם לברר איך לעזאזל יוצאים מהמיינד הזה, וקודם לכן הייתי בתפקיד ניהולי בחברת גישור, שהתעסקה בגישור קהילתי, גישור עסקי, סכסוכים בין אנשים, לימדתי אנשים גישור, כשזה עוד היה מאוד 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 טרי, ולפני כן הייתי ראש מדור פיתוח הדרכה בצה"ל, כמה שנים לא מעטות. זהו, בת להורים. רגע, שנייה, שאמרת את זה, עבר איזה אופנוע לידך או משהו? מה זה היה? כן, במקרה עבר פה אופנוע, אפילו שאני גרה בסוף העולם שמאלה. איפה בחוף הכרמל? בחיפה? לא, הרבה שנים בעין הוד, ועכשיו אני במושב ליד הים. יואו, איזה כיף. במושב מגדים. כן, אני באמת, אני בסוף העולם שמאלה. אוקיי, אז בואי, אז תגידי את הקטע של הצבא עוד פעם, כי עבר על זה אופנוע. כן, אז לפני שהייתי בגישור וקצת בחפיפה, הייתי ראש מדור פיתוח הדרכה בצה"ל, במרכז לפיתוח הדרכה, משהו כמו 10 שנים. זהו, כאילו, כל מיני גלגולים שמטרתם כולם כאילו לנסות להבין כאילו איך אפשר לחיות טוב יותר ונכון יותר מבחינה תודעתית, רק שכל פעם כאילו זה עבר מהמקום של ארגונים למקום של יחסים בין אישיים, ומפה והלאה הבנתי שהסכסוך האמיתי נמצא בינינו לבין עצמנו, ופה פרצה בעצם כל החקירה התודעתית שלי. אוקיי, יפה, אז קודם כל את יודעת, החלק שלי שמנסה לתווך את התופעה באמת יוצאת דופן הזו לקהל הרחב, שמח על הרזומה המרשים שלך. אוקיי. כי אין מה לעשות, הרבה יותר קל לקחת מישהו ברצינות כשיש לו רזומה כזה מרשים. כמה תארים אמרת שיש לך? 3, נכון? כן. את הדוקטורט הצגתי באמצע. אבל יש כמה תארים שניים. כולם עוסקים בפילוסופיה, פילוסופיה של המדע, ובעצם גיליתי שאני יכולה ללמוד את כל המקצועות של המתמטיקה, פיזיקה, ביולוגיה, כל החבר'ה האלה, מבלי לעשות את זה. דרך החשיבה של פילוסופיה, כי מה שמעניין זה מה אנשים חוקרים, ולמה הם חוקרים, ואיך הם חוקרים. אז על הדרך לומדים את כל הדברים האלה. אז היה באמת למידה מרתקת. גם של הפילוסופיה של המערב, וגם פילוסופיה של המזרח, שהיא בעצם מדע העצמי. היא כן מתעסקת היא גם קוראת לעצמה מדע. פשוט הפילוסופיה המערבית פחות התייחסה אליה כאל מדע, אבל היא מדע.
מדהים. זהו. אוקיי, יוסי. ולפני שנה וחצי, דרך אותה חברה משותפת, כן. ולפני שנה וחצי נחטפת על ידי אפורה גבוהה, נכון? כן, אני לא, אתה יודע, המילה חטיפה, יש לה נכון. קונוטציה נורא נורא נלקחת. אלימה. אבל נלקחת. חוויתי חוויה מאוד, מאוד חזקה. בין היתר, אתה יודע, סיפרתי לך כבר שחוויתי כל מיני נכון, חוויות, אבל בוא אנחנו נגיד נגיע, שכל סיפור לחייזרים זה. כן, אנחנו נגיע לזה, אבל אחר כך, כי יש לנו עוד הרבה על מה לדבר לפני, אוקיי. אז אנחנו נשמור את זה לסוף. אז אם מי שמקשיב לזה עכשיו אין לו סבלנות, ורוצה לשמוע רק את הסיפור הזה בהקשר הזה, אז מוזמן לדלג לסוף הפרק, או להסתכל על הפרקים, על המקטעים, איפה זה בדיוק, אבל יש לנו הרבה על מה לדבר לפני. אוקיי. אוקיי, אז מתי פעם ראשונה חווית משהו שהוא לא במציאות ה-3D הרגילה שלנו? אז תלוי למה מתכוונים. החוויה המופלאה הראשונה שלך. החוויה המופלאה הראשונה שלי. כן. תראה, אני כבר בגיל 7, פחות או יותר, אני זוכרת את עצמי עומדת במרכז החדר בבית שלי, ופתאום נחתה עליי ההכרה שלא יכול להיות שזה כל מה שיש. כאילו, איזושהי הבנה מאוד מאוד מטלטלת בשביל ילדה בת 7, כאילו, שהחיים האלה של מה שאני, הילדה שאני, איפה שאני חיה, זה לא יכול להיות שזה כל מה שיש. והמשיכה שלי אל מה שנמצא מעבר הייתה קיימת כל הזמן, זאת אומרת, אבל הביטוי, נקרא לזה הוויזואלי, כן, של באמת לחוות דברים, אני חושבת שזה התחיל בסביבות, אני מתארת לעצמי שגם לפני כן, אבל אני לא כל כך זוכרת, בגילאים של ה-25 והלאה. משם כבר אני יכולה להגיד שהיו אסופה של חוויות, שהן לאו דווקא קשורות לחייזרים. זאת אומרת, זה גם חלומות מאוד מאוד מאוד, אתה קורא לזה פעם חלומות צלולים, שאני יודעת שאני בחלימה, אבל אני בעצם מזהה שאני לא בחלימה, ושבתוך המרחב הזה קורים כל מיני דברים ממש מדהימים. לא סיפרתי לך, אבל היה איזשהו, נקרא לזה חלום צלול, שבו אני נמצאת באיזושהי בקתה, הבקתה הזאת נראית קצת כמו בית קטן בערבה, כאילו, מבחינת השנים שלה, איזה מין תחילת המאה ה-20 או סוף המאה ה-19, ואני שם ילד קטן, אני בן, ואנחנו מתחבאים בבקתה, כאילו משום מה יש איזו תחושה של סכנה, ואנחנו מסתכלים מעבר לבקתה בחלון, ושמה מחוץ חללית, כאילו נעה במרחב. וזה היה, אתה יודע, יש אנשים שקראו לזה, זה חלום, זה פשוט חלום, אבל החוויה של האמיתות של זה, והעובדה שהייתי בן בחלום, לא הייתי בת, היא הייתה מאוד משונה, והיו לי המון המון חלומות מהסוג הזה, כל אחד מהם יותר ואחר ושונה, שבהם הייתי גברים, הייתי נשים, זה הביא לכך שזכרתי דרך הלימה, ואחר כך באופן ספונטני, הרבה מהגלגולים הקודמים שלי. אז כן. עכשיו, מה זה גלגול קודם? זאת אומרת שאתה פתאום נזכר או מקבל חוויה של חיים של בן אדם, שזה ברור שזה לא אתה, ומציאויות פיזיות שאתה חווה ורואה אותם ונזכר בהם, מה זה קשור לאישה בת 25, אישה צעירה בת 25 או בת 35, אם זה גבר באיזה בית כלא באיזשהו מקום, אם זה נשים בכל מיני תרבויות אחרות ושונות, שיכולתי ממש לחוות את החיים שלהם, את מה שעבר עליהם, את המסקנות האחרונות שלהם לפני המוות. אז היו המון חוויות שבעצם עודדו בעצם את מה שכבר ידעתי להגיד בגיל מאוד מאוד צעיר, שחייב להיות משהו מעבר לזה, ושגם אני בעצם יש הרבה דברים שהם מעבר.
עכשיו, לא הרבה אנשים שמעו את כל הסיפורים האלה ואת כל הזה, כי אתה יודע, אנחנו חיים בעולם, איך אומרים בהארי פוטר, מוגלגים, כאילו, זה צריך להיות, איך אמרת, על הרזומה, צריך להיות רציניים, אף אחד לא יודע שאת כל הדברים האלה שהלכתי ללמוד, לא למדתי כי אני רוצה איזה PhD, או שאני רוצה להיות איזושהי מרצה, או איזה דוקטורט, או לקבל איזושהי יוקרה כלשהי באיזשהו עניין, כאילו, רק כדי לקרוא את כל הטקסטים האלה, שצריך לדעת לקרוא אותם, כי זה שפה, זה שפדים, אתה יודע, היום אם מישהו ייקח ספר פילוסופיה, הוא לא יבין כלום. זה קודים, זה צפנים, זה צריך להבין איך לקרוא את הדברים האלה, כולל בכתבים כמובן של המסורות המזרחיות, שצריך להעמיק כדי לקרוא את השפות, והם כולם מדברים על כל הדברים, וזה מה שריתק אותי, וזה מה שכל הזמן רציתי ללמוד ולדעת יותר ויותר. ואז איפשהו בגיל 28, התחלתי לחוות חוויות הרבה יותר מטלטלות ומשמעותיות, שגם מאוד מאוד נבהלתי מהם. אני חושבת שיש הבדל בין או יש פער, או היה אז פער בין המבנה הפסיכולוגי שלי, כן, החוזק הפסיכולוגי והמנטלי שלי, לבין מה שצפיתי וראיתי, וזה יצר כאילו התנגשות, ויצר חרדות, ויצר תחושות קשות, כי לא יכולתי להכיל או להקל את כל הדברים. והרבה מהעבודה שלי היום עם אנשים נשענת על אותם חוויות. זאת אומרת, נשענת מתוך תובנות והחוויות שעברתי גם בתהליך הריפוי שעברתי דרך המפגש הזה עם חרדה קיומית ופחד מוות וכל מה שקורה, כי כשאתה חווה חוויה שהיא כמו near death experience, אז בהתחלה זה מדהים, ואחר כך זה נורא מפחיד, כי לא היו לי אז כלים להבין, הייתי מאוד צעירה. אז בואי ספרי על החוויה הזו של הכמעט מוות. אז רוב החוויות שאני עברתי, יש לי שהן מחולקות לשתיים, הם או עברו במצבים מדיטטיביים, או במצבי עירות, בעיקר במצבים מדיטטיביים, או במצבי עירות, או במצב שינה. אז החוויה הזאת של ה-Near Death Experience, היא הייתה, כשהייתי בהודו, הייתי במקום שקוראים לו קראלה, רק היום אני יודעת, שקראלה היא אחד המעוזות הכי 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 חזקים של מסורות רוחניות, שלא כמו בצפון הודו, שזה כבר נהיה הרבה יותר תיירותי וכן הלאה, שם ממש נשתמרו הדברים. ובעצם בחלום הייתה סיטואציה מאוד מעניינת, מצאתי את עצמי בתוך... זה הכל אחר כך הבנתי כל מיני דברים, כי לא ראיתי את זה לפני כן, אבל קראתי אחר כך, זה מה שנקרא קור המחצב. קור המחצב זה מקום שאנשים עומדים כמו בתוך מכתש מאוד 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 גדול, של מדרגות ויש עליו טרסות, ועמדתי ליד איזשהו בחור, ובינינו היה איזשהו שולחן, ומתחת לשולחן היה עכביש מאוד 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 גדול, ואני הייתי בסדר, אוקיי, הוא לא יעקוץ אותי ולא שום דבר, אבל בשור עינף הוא כמובן עקץ אותי, ואת כל התהליך בעצם של התמותה שלי מהעקיצה הזאת, אני לגמרי הייתי בו. באיזשהו שלב הבאתי את עצמי לבית חולים, כל זה, תשים לב, כל זה במצב חלימה, אבל זה כמו עלילה בסרט ויזואלי ריאליסטי לחלוטין, ואני מגיעה לבית חולים בכוחות אחרונים, ושם יש אחות, הכל נורא לבן, והיא אומרת לי, קודם כל תחתמי לי על כל מיני מסמכים, אנחנו לא יכולים לקבל אותך, את זרה, אנחנו לא יכולים לקבל אותך בלי זה, ואני אומרת להם, אבל אני הולכת עוד רגע למות, אז קודם כל תטפלו בי ואחר כך, והיא מאוד איטית, היא לא עושה את העבודה שלה מהר, ואני בעצם מתמוטטת ומתה, אני ממש זוכרת את המצב הזה של המוות הזה, שומעים איזשהו קליק כזה, ואז בעצם אני נמצאת במצב שבפעם הראשונה אני מבינה שאומנם אני מתה, אבל אני חיה. התודעה שלי חיה, אני חשה כמו אני עצמי, אבל כל הסיטואציה היא מאוד מאוד בהירה ומאוד חלבית ומאוד לבנה. היה לי מאוד קשה לראות משהו, אבל היה לי מאוד ברור שאני נמצאת בשדה שהוא מאוד מיטיב, שהכל בסדר. ולא נשארתי שם הרבה זמן, רגע אחרי זה התעוררתי לחברה שישנה לידי באותו זמן, ובעצם גיליתי שהיה לי כנראה דום נשימה, כאילו... לא נשמתי.
כי כשהתעוררתי, התעוררתי עם קוצר נשימה מאוד מאוד גדול, והשתעלתי וזה, ומפה התחיל תהליך מאוד נבהלתי מהתופעות הפיזיולוגיות שחוויתי אחרי זה, וזאת הייתה חוויה מאוד מאוד מכוננת, כאילו נגיד את זה ככה בעניין, היא עד היום מלווה אותי כאיזה הבנה, שבעצם המצב הזה של בין קיום פיזי לקיום תודעתי, הם שניהם מתקיימים ביחד, אבל לא בתלות אחד בשני. זאת אומרת שהקיום התודעתי או הקיום האנרגטי שלנו, או מה שזה לא משנה, יש לזה הרבה מאוד שמות בכל המסורות, הוא קיום שהוא נפרד ובלתי מותנה בקיום הפיזי. וזה אבל בעצם, הייתי מאוד צעירה, לקח לי זמן להאמין לזה. זאת אומרת, אבל זה את חווית בחלום, בשינה. בשינה. אבל לא חושבת שישנתי, אני חושבת שעברתי דום נשימה רציני. דום נשימה, מה כאילו, סליפ פרליסיס, או שזה לא... לא נשמתי זה כנראה. סליפ פרליסיס, לא נשם. לא נשמתי כנראה. ומה, אוקיי, כי נגיד, בחלום רגיל, בדרך כלל, אני יודע מה החלומות שלי, וגם מה שאנשים מתארים, בדרך כלל שאתה כאילו עומד למות, אתה נופל, אז אתה מתעורר. נכון, ואת לא התעוררת. לא, פה מתתי. מתת, ומה, את זוכרת מה שחווית ברגע הזה? איך זה הרגיש, או מה ראית, או מה הרגע? חוויתי שלקח לי רגע להבין שבעצם אני לגמרי ערה. זה לא מוות ונגמר, היה את הרגע של הנפילה שאותו לא חשתי אותו, שזה הרגע שבו התמוטטתי שם בבית חולים, זה, ואת התחושה של המצוקה המאוד גדולה והפחד המאוד הגדול לפני כן, שבעצם חוסר אונים מאוד מאוד גדול, ואחר כך מין תחושה של ויתור, של אין לי יותר מה לעשות, אני עשיתי כמיטב יכולתי כדי לשמור את עצמי בחיים, ולא הצלחתי, ולא עזרו לי, וזה מה יש, כאילו. ורגע אחרי זה אני מוצאת את עצמי בסביבה מאוד מאוד לבנה, מאוד בהירה, מאוד חלבית, לא מנהרות ולא שום דבר, אלא פשוט מרחב מאוד מאוד לבן. לקח לי רגע להבין שבעצם אני ערה, שלמרות שאני כביכול איננה, כן, הסיטואציה היא נעלמה, איננה, אבל אני עדיין חיה, והתחושה הייתה תחושה מאוד מיטיבה. זה מה שאני יכולה לומר, משהו מאוד מאוד טוב ומיטיב. משהו שעוטף אותך, משהו ועד אז אני לא שמעתי אף פעם לא על near death experience, ולא קראתי שום דבר על הדברים האלה, להפך, מאוד התרחקתי, מאוד פחדתי, כאילו ממוות. כל פעם שחשבתי על מוות זה היה כמו קיר שחור כזה, כמו משהו שחור שנצבע, ומיד הייתי נכנסת למין כזה שיתוק, ומנסה להוציא את עצמי מזה לזה, ופה חציתי איזשהו קו, שחוויתי אותו מאוד טוב ומיטיב. אחר כך כשחזרתי כבר להתעורר, אז זה כבר היה אחרת, כי זו הייתה חוויה מאוד מטלטלת. באיזה רגע את מתעוררת? ברגע הזה, שאת שם, במקום הלבן הזה? שהיתי זמן בתוך המרחב הלבן הזה, שהיתי זמן מה, ואז פשוט התעוררתי, כנראה מזה שהיא ניסתה להעיר אותי, או היא ניסתה לטלטל אותי באיזשהו אופן, כי אני לא יודעת איך בדיוק. איזושהי ידידה שטיילתי איתה שם אז. אוקיי, וואו. זה מאוד מעניין, אני בחיים לא שמעתי על חלום כזה. ומבחינתך, זה לא זאת חלום. אומרת, אז זהו, כשאת מתעוררת, את מה... איך את בעצם, מה את אומרת, על חלום רע? וואו, מה עבר עליי? כאילו, אני לא מאמינה מה עבר עליי. תחושה של אופוריה, כאילו, תחושה של כאילו, וואו, זה כאילו, באמת, זו חוויה כל כך חזקה וכל כך אמיתית וכל כך מוחשית וכל כך חיובית, כאילו, כן? את לא זכרתי את הרגע שבו, את המצוקה של רגע של המוות, שהוא רגע אחד לפני המוות, אלא זכרתי את החוויה שאחרי זה, אבל שוב ענף, כמה ימים אחרי זה התחילו לי התקפי חרדה מאוד מאוד אינטנסיביים, שליוו אותי במשך שנה, שבגללם גם חזרתי לארץ, ועברתי תהליך מאוד מאוד עמוק של ריפוי עצמי, בגלל הכמות של ההתקפי חרדה שהיו, אז מאוד עודדו אותי ללכת לפסיכיאטריה וללכת לפסיכולוגיה, אני בעצם לא יכולתי לתפקד, הייתי גם תת משקל, לא יכולתי לאכול, לא יכולתי לתפקד, לא יכולתי לעמוד ישר. זה היה אחרי שהשתחררת מהצבא? זה היה
השתחררתי מהצבא כבר כשהייתי בת 22, אבל עוד הייתי אזרחית עובדת צה"ל, זה לא בדיוק אזרחית עובדת צה"ל, אבל הייתי אז 10 שנים בצבא, עוד לא, עוד הייתי שם בתפקיד, אבל כמובן שלא חזרתי אליו, כאילו, חזרתי אליו רק איזה שנתיים אחרי זה. ובזמן הזה נסעת להודו במהלך התפקיד בצבא? כן. ואז חזרת ובגלל התקפי חרדה לא יכולת לחזור לעבודה? חזרתי שבר כלי. ואת מקשרת מה זה? את מקשרת את התקפי חרדה לאירוע הזה שעברת? בוא נגיד שהוא נקודת מפנה מאוד משמעותית. מן הסתם, מה שאני חוויתי זה היו התקפי חרדה כל כך חזקים שלא יכולתי לתפקד. אני מתארת לעצמי שהאירוע הזה, אבל יכול להיות, אתה יודע, גם דברים שהם פסיכולוגית לא עובדו עד אז, אבל זה לא שהיה לי פתאום חזרה איזה פלשבקים של טראומות מהעבר או משהו כזה, זה לא היה העניין הזה. קדם לזה אירוע מאוד מאוד משמעותי, סליחה, איך אני שואלת? אולי זה האירוע הכי משמעותי, גם היה בהודו, אבל היה חודש לפני. הלכתי לטייל בפושקר, באחד בשווקים שם, בשוק שהולכים שם מסביב, ופתאום הרגשתי מאוד מאוד לא טוב, ברמה שממש לא ידעתי מה קורה לי, ואמרתי לעצמי, טוב, בואי נלך לאכול משהו, בואי נלך לשתות משהו, אולי משהו לא בסדר, זה היה די 9 בבוקר, נכנסתי לתוך איזושהי מסעדה, ובמסעדה הזאת התיישבתי, והזמנתי לעצמי משהו לאכול, ותוך כדי זה אני מרגישה שאני בעצם עוד רגע הולכת להתעלף, משהו לא בסדר איתי, כל הקנה נשימה שלי נסגר, הכל נסגר כמו התקפת עצבים, או התקפת סגירת עצבים מאוד מאוד משמעותית, מעניין לי עוד פעם, אני צעירה, אני לא מבינה בעצם מה קורה לי, אין לי שום קונטקסט לומר מה קורה, ואז החלטתי שאני הולכת לשטוף את הפנים שלי, ואיך שאני נוגעת במים בפנים, כל הגוף שלי נהיה בבעירה מאוד מאוד חזקה של אש, אני מנסה, ואני לא יכולה יותר לפתוח את העיניים שלי, אני לא יכולה יותר לשמוע, יותר מדי, כאילו הכל סאונד מאוד מאוד חזק, אור מאוד מאוד חזק, ומתחיל שוטטות, זה היה ב9 בבוקר, חברים שלי מצאו אותי ב4 אחרי צהריים, בזמן הזה עברתי איזשהו מסע שאני לא יודעת להגיד איך הוא התפרס על כל הזמן הזה, אבל בזמן הזה אני לא יכולתי לפתוח את העיניים שלי, ובכל זאת ראיתי הכל. בצורה אחרת, כאילו, ראיתי את השבילים, ראיתי בלי לפתוח את העיניים שלי, העיניים שלי היו עצומות לחלוטין, כי לא יכולתי, ברגע שאפילו פתחתי חריץ אחד, זה היה כאילו נכנסים לי סכינים בתוך העיניים, וסכינים בתוך הגוף, ולא יכולתי לראות שום דבר, זה לא חוויה של סמים, אני כבר אומרת, ובעצם אחד האירועים הכי מדהימים שהיו זה שכל הזמן ניסיתי לחפש מקום שאני אוכל לשבת בשקט ולהרגיע את עצמי, כי הבנתי שקורה לי משהו שאני חייבת שקט, ולא הצלחתי למצוא, אתה יודע, הודים זה מקום מלא המולה ועניינים וכן הלאה, ולקראת הסוף אני מגיעה לאיזשהו בית של אנשים ואני מבקשת מהם מים, הכל בעיניים עצומות, והבעל בית מתחיל לצרוח עליי, מה את עושה פה, ואתם האמריקאים, כן, לא אמריקאית, אבל אתם האמריקאים, אתם משחיתים לנו את הודו, אתם והסמים שלכם, ולא הייתי על סמים, ופשוט כאילו הוא לא מוכן לתת לי מים, הוא לא מוכן לעזור לי, אני אומרת לו, I just need help, I just need water, זה הכל, ולשבת פה רק רגע, והוא לא הסכים בשום פנים ואופן, הוא תופס אותי בידיים, ושם אותי בפח הזבל, לא פחות ולא יותר, כאילו. עכשיו, פח הזבל בהודו, במקומות האלה, זה לא פח, זה פשוט מקום עם ערימה של זבל וטושים וזבובים, ואני בעיניים עצומות, ופשוט זורק אותי שמה, ובגלל שהייתי עייפה כבר כנראה מאוד, לא יכולתי לזוז יותר, אמרתי לעצמי, טוב, זהו, זה נגמר, אני מתייאשת, שזה מאוד מעניין שחודש אחרי זה חוויתי את החוויה של חוסר אונים, אבל במצב כאילו של חלימה, או מצב של גלי אלפא, בטא, ואני יושבת שמה, ואני אומרת לעצמי, זהו, בסדר, לא, מה שיהיה, אני לא יכולה יותר לעשות שום דבר, ואני מתיישבת שמה, ואני לא יודעת כמה זמן אני יושבת, ואני יושבת עם הידיים שלי על הברכיים, בעיניים עצומות,
וזהו, כאילו, זה באמת, זה מקום מסריח ברמות, אני לא זוכרת את זה, זה מקום עם ים של יתושים, אני זוכרת שעקצו אותי, אבל אני לא זוכרת את זה, ואחרי כמה זמן, פתאום אני מרגישה משהו מלקק לי את היד, רק את היד, רק את כף היד. איזה לשון בשרנית כזאת, כאילו, מלקקת לי את היד, הכי בעדינות, הכי בקטנה, רק את הכף יד, ואני פותחת את העיניים ועומדת מולי פרה ענקית, ענקית, והיא מלקקת לי רק את כף היד, ובבת אחת הכל נגמר. הכל נגמר, כאילו, בבת אחת חזרתי, בבת אחת כל ההתקף הזה נעלם, בבת אחת. ואז אני מסתכלת עליה, ואני אומרת לה תודה, זה מספיק, את מאוד מאוד עזרת לי, והיא פשוט מסתובבת והולכת. זהו, וחצי שעה אחרי זה חברים שלי מצאו אותי שם בזבל, איפה נעלמת? כאילו, ישנתי אחרי זה 36 שעות, אחרי 36 שעות על אף החוויה המטלטלת ומטורפת שעברתי, כאילו אני שוב נכנסת לחרדה מאוד קשה, כי זה באמת היה מאוד מטלטל, וחודש אחרי זה היה את החלום הזה, ומפה והלאה שנה שלמה של התקפי חרדה יומיומיים, אחר כך בדיעבד הבנתי שאנשים ממש מתאשפזים במצב שלי. אבל אני לא הסכמתי לא להתאשפז ולא כלום, כי הבנתי שאני הבאתי את זה לעצמי, זאת אומרת משהו קרה לי, ולכן רק אני יכולה להוציא את עצמי. ומצאתי איזה ספר יוגה מהוע, אני עד אז לא ידעתי מה זה יוגה, ולא התנסיתי בזה שום דבר, והייתי במצב שאני לא יכולה לעמוד, זאת אומרת, אם הייתי עומדת רק על רגל אחת, הייתי נופלת, כאילו, הייתי באמת, הייתי שבר כלי בכל מובן של מילה, ולאט לאט, יום אחרי יום, ריפאתי את עצמי, זה לקח שנה, לקחתי את עצמי לגור בקיבוץ הגושרים, אי שם איפשהו בצפון, וריפאתי את עצמי, ואחרי השנה הזאתי, קרה לי משהו, אז נכנסתי לגישור, ואז קרה לי משהו שהבנתי שאני יכולה לתת משהו לאנשים מהמסע הזה, כיוון שלא נעזרתי, לא בתרופות, לא בפסיכולוגיה, לא בשום דבר, אלא ממש צעקה בצד אגודל, חקרתי את התודעה שלי, חקרתי את השדה האנרגטי, והצלחתי לייצב את עצמי, ומאותו והלאה התחילה להתפתח אותה גישה שאני קוראת לה מעבר למיינד, שאיתה אני עובדת עם אנשים עד היום. שהתחילה מסביב לסיפור, כמובן שאנשים הגיעו אליי מיד, המון אנשים הגיעו אליי מיד, אני לא יודעת איך זה קרה, זה לא פרסמתי ולא שום דבר, ועד היום מגיעים, וכמובן שלתוך זה כבר התחלתי ללמוד את הפילוסופיה של המזרח, פילוסופיה של המערב, עד אז הייתי כאילו, אתה יודע, חסרת דעת, זה לא היה מגובה באיזשהו ידע. ותארי לי התקף חרדה. בבקשה. התקף חרדה ברמה הזאת זה שבבת אחת כל המערכת הגופנית והמערכת המנטלית מזהה שאתה נמצא בסכנה אמיתית לחיים שלך. זאת חוויה מאוד מאוד מוחלטת של סכנה. ומה שקורה גם זה שיש לזה ביטויים פיזיים מרובים, אני חוויתי את כולם, זאת אומרת אנשים באים אליי, יש לי דופק מואץ, יש לי דוקר לי בלב, מחשבות שלי טורדניות, אני לא, אני פשוט חוויתי את הכל, כאילו כנראה חוויתי הכל כדי שאני אוכל לדבר עם הכל, כן, עם כל שלא שום דבר לא יהיה מפתיע. אז זה סגירה של כל המערכת, כי המערכת העצבית הזאת היא מערכת שאחראית על כל הקיבוצים של האיברים הפנימיים, זאת המערכת הסימפתטית, ויש למערכת הפרסימפתטית, היא אחראית, אם אני לא טועה, אם אני לא הופכת, אחראית על כל התחושות הפיזיולוגיות בחוץ, על האור, כן? אז זה בעצם, זה גורם לדופק מאוד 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 מוגבר, סגירה של קנה הנשימה, סגירה של מערכת העיכול, רגישות חושית מאוד מאוד גדולה, במצב שבעצם באמת מאוד קשה לשמוע, לראות וכן הלאה, גם כל תחושה היא תחושה שכאילו מעבירים עליך סכינים וזה בעצם, ומלווה בתחושת אימה מאוד מאוד חזקה. אז זה התחיל מזה שההתקפים האלה יכלו לקחת לי 3 שבועות, עכשיו שבעצם התקף אחד יכול להתחיל במשך 3 שבועות אני נמצאת באותה חוויה, למצב שהבאתי את זה, ואני זוכרת את ההתקף חרדה האחרון שלי, הוא היה בדיוק 30 שניות. כי המחקר הזה של השנה שאני עשיתי, הביא אותי ליכולת לשבת בתוך החוויה המאוד מטלטלת הזאת, ולא לעשות כלום, והיא פשוט עולה ויורדת. ועד היום אני מלמד אנשים... מה? לא ישנים. איך ישנים ב3 שבועות כאלה? בקושי.
כי גם המערכת זאת אומרת, הזאת היא לא מאפשרת לך להרפות, כי אם אתה נמצא במצב סכנה, וזה פער מאוד גדול, כי בעצם לא קורה כלום. איפה אני? בקיבוץ הגושרים, לא קורה כלום. להפך, רק יופי וטבע, אבל אי יכולת לאכול ואי יכולת לישון, בקושי הייתי ישנה, הייתי מדליקה את הרדיו, מדליקה את המחשב, מדליקה את הטלוויזיה, מדליקה מוזיקה, יכולה להירדם רק אם היו אנשים לידי, וגם זה לזמנים מאוד מאוד קצובים ומאוד מאוד קצרים. אבל זה הלך ולא, עם היכולת שלי לשהות בתוך הסיטואציה. ולרגע לא אמרת, אני אקח כדור שינה, אני אלך כלום? הייתה פעם אחת דנה, אחרי 8 חודשים, לא, ממש לא, הייתה לי איזו התנגדות מאוד גדולה. אחרי 8 חודשים הייתי כל כך עייפה, שאמרתי, טוב, אני אלך להקשיב לזה, אני אלך לשמוע, אני אלך לאיזה פסיכולוגית, אני אשאל אותה שאלות על איך, מה זה התרופות האלה, ואולי, כי הייתי כל כך עייפה. ולא משנה שחטפתי כמה התקפי חרדה בדרך לשם ובזמן שם, והייתה כל כך לא נעימה, כל כך קרה, כל כך כזאת היא גם נתנה לי לחכות 40 דקות כי הגעתי יותר מוקדם, היא לא הסכימה להכניס אותי אפילו דקה אחת לפני, לא הסכימה לתת לי כוס מים. היא נתנה לי בסוף כוס מים בכוס חד פעמית כזאת של פלסטיק כזה שקוף, וישבה שם בפנים חמוצות וחתומות, ואמרתי את שמי, אני סובלת מהתקפי חרדה, ואני רוצה לשמוע על טיפול תרופתי. זאת אומרת, מה פתאום שאני אספר לך על טיפול תרופתי? אמרתי לה, מה זאת אומרת? אבל את פסיכולוגית, ואת בטח יודעת, כאילו, אני רוצה לקבל מידע. לא, זה לא עובד ככה, זה תהליכים מאוד ארוכים, אולי כשנה, שנתיים, ואז אני אראה, אני לא מספרת מידע, אז אמרתי לה, טוב, לפחות תגידי לי באיזה גישה את מטפלת, משהו, כלום. היא לא הייתה מוכנה, אנחנו לא מספרים באיזה גישה, והשאלות שלך בחודרניות, שאלות שלך לא מתאימות. שמע, יש זרם בפסיכולוגיה מאוד מאוד כזה. קודם כל, באמת פסיכולוגים לא נותנים תרופות, אז באמת היא לא הבן אדם המתאים. לתת מידע, לא חלקה איתי מידע. שזה נתן לי רק אישור לזה ברור לי שזה לא המקום שאני צריכה להיות בו. היא נשמעת כמו מישהי שבמקצוע לא נכון בכל צורה ועניין. כנראה. אבל זה חיזק אותי בדרך שלי, שמה שקרה לי, קרה לי בגללי, כן? בגללי ובזכותי ובעקבות דברים כוחות פנימיים בתוכי, ואי לכך רק אני יכולה להוציא את עצמי מזה. ולא ידעת לקשר את זה לטראומות ילדות שעברת? כי לא עלו טראומות ילדות. היו לי טראומות ילדות שאותם זכרתי היטב עד אותה נקודה. זה לא שהיה לי איזה משהו שהוא מודחק, שלא זכרתי, או שפתאום עלו כל הטראומות ילדות שלא זה משהו שהכרתי וידעתי. אז למה הגוף שלך חשב שאת בסכנת מוות, שהוא לא היה בעצם? מה גרם לזה? אני מניח שאם ריפאת את עצמך, הצלחת להבין גם מה הסיבה, לא? לא, הסיבה הייתה שאני חוויתי, למה שיש תהיה סיבה פסיכולוגית בהכרח. זה בדיוק העניין, שהרבה אנשים חושבים שהסיבות לכל מיני מצבים מהסוג שלי, כאילו בין הסתם הם נפשיים, כי קרה לי משהו בעבר. זה איך הפסיכולוגיה אכלה לנו את כל הראש. זה לא אומר שזה נכון. לפעמים בן אדם עובר חוויה מטלטלת, בגלל שהוא חייב לעבור משהו. אני חושבת שעברתי תהליך הכשרה. עד היום אני חושבת שהרבה ממצבים של משברים בחיים או כל מיני מקומות, אלה תהליכי הכשרה שאני עוברת, על מנת להבין מהי המציאות, מי אני, מהם הכוחות שלי, מה נמצא מעבר לתודעה ולגבולות התפיסה שלי, מה זה שדה אנרגטי, איך אנחנו מאבדים את הכוח האנרגטי שלנו, מה מחזיר אותנו, כל הגישה שאני עובדת עם אנשים עובדת על הבנת המבנה הפנימי שלנו, ולקחת בעלות על המבנה הפנימי שלנו, שהוא בכלל לא פסיכולוגיה. פסיכולוגיה זה אוסף של מידע שהוטבע בתוך המערכות שלנו, ואנחנו מזוהים איתו, זה הכל. אבל מעבר לזה יש עוד מלא דברים, יש עוד מלא מערכות שאנחנו בכלל לא ניגשים אליהם, כן? בגלל שהפסיכולוגיה השתלטה על כל הדבר הזה שקוראים לו בריאות הנפש. אז רגע, אוקיי. כן, אמרת, בעינייך לא הצליחה. לא נראה לי שהצליחה. אוקיי, תקשיבי, זה מאוד מעניין שנפלתי עלייך בשלב הזה של החיים שלי, כי אני בדיוק במקום הזה. אוקיי. בדיוק במקום הזה, זה מאוד מעניין. בווידאו, אני לא רואה אותך. אני שואל את עצמי אם לדבר על זה בפודקאסט, אם זה רלוונטי לצופים שלנו או לא. שאנחנו פשוט נדבר על זה אחרי. או שאפשר אחרי זה, או שפשוט אני אחתוך את זה בעריכה, אבל אני אומר, את יודעת משהו, הרבה אנשים סובלים. את יודעת משהו, אם יש משהו שאני הבנתי,
אוקיי, קודם כל, למה אני בהלם? כי אני מכיר אני יודע על מה את מדברת. אני עברתי התקפי חרדה כאלה, שלא נפסקו, שנמשכו כמעט וואו. שנה. כן. וואו. ברמה שאני מתי? עומד בסופר, והמלפפונים הולכים להרוג אותי. כן. והולך למות. המלפפונים עומדים לרצוח אותי. וואו. והדופק כאילו עולה, והחרדה הזה, ואתה כולך בשיתוק, וברמת שאני לפעמים אני גם נפלתי. כאילו מרוב זה לא יכולתי לעמוד. כן, בדיוק. ובמציאות אין כלום. בדיוק. ואני הייתי בהתקפי חרדה, שאם לא היה לידי מישהו דרגת היכרות ראשונה, קרבה ראשונה, של בן אדם שמכיר אותי לעומק היטב, אני הולך למות. כן, בדיוק. כן. אבל אני לא הייתי חזק כמוך, וישר רצתי לפסיכיאטריה, ולקחתי זנקסים וכדורי שינה, וזה לא עזר. זה לא עשה לי כלום. הייתי לוקח זנקס, זה לא משפיע עליי. כן, וואו. כאילו, הייתי לוקח אז עוד יותר, וזה גם לא משפיע עליי. ואז אמרתי, טוב, what the fuck, כאילו, מה אני עושה? אני הבנתי שהתקפי חרדה זה החברים הכי נאמנים שלנו, כי בעצם כאילו, זה נורא קשה לומר את זה, אבל זה החלק היחידי בתוך המערכת שלנו שלא מסכים, שלא נהיה יותר, שנזייף יותר. כל זיוף היה התקף חרדה, כל מילה לא במקום זה התקף חרדה, כל לעשות משהו שהוא לא בזמן שלי ולא במקום שלי זה התקף חרדה. זה לא משנה שאנשים חושבים שככה צריך להתנהג, ובן אדם צריך לעבוד, וצריך ללכת לסופר, וצריך לתפקד, וצריך לעשות כל מיני דברים, זה לא מעניין אותה. היא מחוברת ישירות לקיום, ולא לשום תפקודיות, ולא לשום דבר מהסוג הזה, ולכן זה כל התרבות הזאת של לקחת את התרופות, מה היא בסך הכל רוצה, מה היא עושה לאנשים, רק תתפקדו ותהיו בשקט, זה בעצם כל הדבר, זה לא פותר הרי, זה לא באמת מוציא את הדבר, אני מבינה שאנשים מגיעים למצב שהם חייבים את זה, כי אין שום כלים, אין שום תרבות שתומכת, כאילו, תשתגע קצת, זה בסדר, זה טוב להשתגע, כאילו, אין דבר שבודק באמת הנאמנויות שלך לעצמך, אלא רק זה בטח טראומות מהעבר ועוד כל מיני כאלה. בסדר, טראומות מהעבר, הביאו אותנו להיות לא נאמנים, אבל כמה אפשר לדבר על זה? כמה אפשר להתעסק בזה? זה כמו, אתה יודע. מה שניסיתי להגיד בהתחלה זה שאני הבנתי מהר מאוד, זאת אומרת, ברגע שאתה סובל ככה, אז אתה מחפש פתרונות בכל מקום. נכון? ואם יש משהו שאני הבנתי, את יודעת, עכשיו בימי האלגוריתם ורשתות חברתיות, אז האלגוריתם מהר מאוד מבין מה מעניין אותך, ומתחיל לשלוח לך עוד. ואני הבנתי שכל כך הרבה אנשים סובלים. נכון. כל כך הרבה אנשים סובלים מחרדות, כל כך הרבה אנשים סובלים מדיכאון, כל כך הרבה אנשים לא יכולים לישון בלי עזרה, בלי כימיקלים, בלי סמים, בלי... אנחנו... ברמה שאפשר, אני חושב, להגיד ואת יודעת, הקורונה, אני חושב, מאוד מאוד הוציאה את זה מעל פני השטח, כי אנשים פתאום נתקעו לבד. ולא יכלו, נתקעו לבד, לא יכלו, דברים שהיו, מה שנקרא, שמים מסך על החרדה שלהם, שזה ללכת כל יום לעבודה, לראות את כולם, לחזור ילדים, אין לך זמן לחרדה, אין לך זמן שנייה להיות בשקט עם עצמך, ופתאום כולם היה להם זמן. אתה בכלל מבין שאין לך קשר עם עצמך, אתה מבין שלא היה לך אף פעם קשר עם עצמך בעצם. נכון. בגלל זה אני חושבת. זה מה שממש הדהים אותי להבין כמה אני לא לבד בסיפור הזה. אז אולי אני חושב שכן יש ערך בפודקאסט על חייזרים לדבר על הדברים האלה. אני חושב שאנשים שמקשיבים לי... כן, אז זה בדיוק שם. אז כשאמרתי, שאלת אותי למה באתי אליך, כאילו, מה האינסנטיב שלי שהוא לא רק לספר חוויה וכן, ולתת איזה תוקף לזה שהדברים האלה כן קיימים או כן מתרחשים, זה שני דברים. אחד, זה שאני חושבת שמה שקשה לנו עם הסיפור של חייזרים נקרא לזה, זה שהם יודעים עלינו יותר מאשר אנחנו יודעים עלינו, ועליהם, זאת אומרת, מן הסתם הם מחזיקים באיזשהו מידע על הנושא של אנושיות ואנושי, עוד יותר ממה שאנחנו, כי אנחנו לא חוקרים את עצמנו באופן שבו הם חוקרים אותנו, ובוודאי שאנחנו לא יודעים עליהם, אני מדברת על ה-common people כאילו, כן? בוודאי שאנחנו לא יודעים עליהם, והם בטח יודעים יותר מעלינו, וזה מעורר הרבה חרדה והרבה מתח, ואז כל הקונספירציות ועניינים ודברים וחטיפות, כן? לא שהדברים אולי לא כאלה לא קיימים, אבל
יחסית לכמות של החוויות של חייזרים שקיימות, הייתי חושבת שזה בזעיר אנפין, החוויות הקשות, הבאמת טורדניות. והדבר השני זה שאם אני מבינה שיש קיום מעבר לקיום האנושי, אז אולי סוף סוף גם נוכל להבין שיש קיום מעבר לתודעה המוגבלת והפסיכולוגית והסוציולוגית שלנו. זה בעצם נגיד ככה המשיכה שלי, ואולי גם בגלל זה עברתי גם את החוויות האלה. כאילו אני חווה אותם כעוד חוויות, מסך החוויות שעברתי, שמטרתם הייתה לערער את הדבר הזה שקוראים לו החיים האלה, או השגרה הזאת. כן, את יודעת, אני שקלתי לקרוא לפודקאסט שלי יש מעבר. אז כי אני מהר מאוד הבנתי שהעניין הזה של החוצנים זה רק דלת כניסה לעולם המופלא שמעבר למציאות תלת-ממדית שאנחנו חיים בה ותקועים בה. נכון. ומה שכל כך ברור זה שהמציאות הזאת מציקה לכולנו ומעיקה על כולנו. יש מעט, אני לא, את יודעת משהו, אני לא מכיר אנשים שפשוט, את יודעת משהו, לא, זה לא נכון, אני כן מכיר אנשים כאלה, אבל בדרך כלל האנשים האלה שפשוט טוב להם במציאות תלת-ממדית הזאת, זה אנשים שהם מאוד מאוד, איך נקרא לזה? לא סקרנים ופשוטים. וגם, כשאתה נכנס איתם טיפה יותר, אתה מבין שהם לא רוצים להתעסק עם המעבר, כי זה כל כך מפחיד אותם, וכל כך מטלטל את המציאות שלהם, שהם פשוט מהפחד לא רוצים להתעסק בזה, ונוח להם, אני ב-3D שלי, אני קם בבוקר. ואגב, הרבה פעמים אני מקנה באנשים האלה מאוד. כן? הרבה, תקשיבי, כשאת מתרחקת, הסאונד נעלם לי. אז אני לא יודע מה... הנה, עכשיו זה טוב? כן. אז אני אומר, עכשיו הרבה פעמים אני מקנה באנשים כאלה. אין לי כל כך הרבה משותף איתם, כי בן אדם שהוא לא סקרן, אין לי כל כך על מה לדבר איתו. למה? בגלל שהוא לא חווה חוויות מטלטלות, כאילו? שהכל נורא ברור לא, ונורא... כי אנשים שהם לא סקרנים, ופשוט הם לא שואלים שאלות ולא... לא, אבל למה אתה מקנה? כאילו, זה מה שמבינה. למה אני מקנה? אני אגיד לך מה אני מקנה. למה אני מקנה? כי העניין הזה של לרצות להבין מעבר, קודם כל, הוא מלווה עם הרבה סבל גם. ולפעמים, נגיד, אני הוצאתי את עצמי מהתקפי חרדה האלה, בעינויים פיזיים, קשים. שמתי לעצמי פרוטוקול, של הייתי קם בבוקר עושה מבית את קרח, במים של מעלה, בין 3 ל-5 דקות, לפעמים גם הייתי עושה 10 דקות, אחרי זה הייתי הולך לעשות שיעור יוגה, אחרי זה עבדתי אז באינווידיה, אז הייתי עובד 8 שעות על המחשב בסבל היום, מסיים את 8 שעות האלה והולך לשיעור קיקבוקסינג, קורא על עצמי את הצורה, אחרי זה מרים משקולות, אחרי זה עושה סאונה חצי שעה, לפעמים 40 דקות, בטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, היה לי סאונה ואמבטת קרח בבית, יש לי עדיין את אמבטת קרח, את הסאונה כבר לא, אבל היה לי סאונה, וככה לאט לאט התחלתי להשתפר. זה לא היה מיד, זה היה תהליך מאוד איטי ומאוד ארוך, אבל בסופו של דבר זה עזר, וגם... אז בעיקר עבדת על הגוף, דרך הגוף. על הגוף, אבל גם בגלל שהתקפי חרדה האלה היו מלוות הרגשתי שאני איבדתי את עצמי לגמרי, אוקיי? בטח. זה התקפי חרדה האלה נבעו מפרידה, ממערכת יחסים מאוד מאוד רעילה ואובססיבית, עם מישהי שהייתי בטוח שאהבת חיי, ועמדנו להתחתן, ועברנו לגור ביחד חצי שנה אחרי שהכרנו, והיה לנו ביחד 3 ילדים, לילדה שלי, וגרנו כולם בבית גדול, ואז התחילה בדיוק הקורונה, עברנו לגור ביחד איך שהתחילה הקורונה, אז, ואני הייתי בטוח שזה כאילו, מצאתי את הנשמה התאומה שלי, הרגשתי הכי בבית, והכי, כאילו, היה לי איזה מין חור כזה של בדידות קיומית נוראית, שסחבתי איתי כל החיים, שנסתם. ופתאום הוא לא היה יותר, והייתי כל כך מאושר. ולא שמתי לב שהמערכת יחסים הזו הייתה מאוד מאוד שתלטנית ורעילה, וזה פשוט, זה הלך, זה קרה בהדרגה. כן. מאוד מאוד לאט זה הלך, ופשוט בגלל שהיינו בקורונה, אז היינו במין בועה. כן. אני עבדתי מהבית, היא עבדה מהבית, היינו כל היום ביחד, וזה היה סבבה.
אבל כשהקורונה נגמרה והתחלנו לצאת לעולם, היא פתאום מהר מאוד, ההגבלות עליי, מי לא נעים לי שאתה מדבר עם בחורות שפעם היית איתם, עד לאסור לך לדבר עם בחורות בכלל, לא משנה מי הן, בטח לא וואו. חברות ידידות, תמחקת מהחיים, ואז זה כאילו, זה הלך והידרדר למצב שלא יכולתי בכלל ללכת כן, וואו. מערכת יחסים רעילה זה דבר עד שמבינים איפה נמצאים, לפעמים זה פשוט כבר זהו, אז אתה רואה שהתקפי חרדה זה כן, אני לא הבנתי את זה בכלל, ולמרות שהיו דגלים אדומים מפה עד הודעה חדשה ברמות, את יודעת, שעדיין זה לא הצלחתי להבין את זה, עד שזה באמת כבר היה כל כך גרוע, שלא יכולתי פשוט לנשום יותר, ועזבתי. ובהתחלה הייתה לי הקלה מאוד גדולה, זאת אומרת שזה הגיע למצב שאמרה לי שאסור להסתכל על נשים גם, לא רק לדבר, עזבי אסור לדבר עם נשים, אסור להסתכל. וואו. כן. אז אמרתי, טוב, זה לא, מה זה? והיינו כל כך מעורבבים עם הילדים היו, הבת שלי היה לה 3 אחים, 2 אחים ואחות, זה היה לא נתפס לעזוב, אבל עזבתי, כי לא הייתה לי ברירה, ובהתחלה הייתי עליה קלה מאוד גדולה, ופתאום, אחרי איזה חודש, התחילו לי התקפי חרדה מזעזעים, ופשוט הייתי חייב לחזור אליה, אבל ידעתי שאני לא, שזה רע לי, אז נלחמתי בזה, אבל זה היה, ואז הפסיכולוגית שהייתי, זה ההדף מכל כן, הפסיכולוגית שלי שהייתי אצלה אמרה לי, תקשיב, אתה כמו אישה עמוקה, המנגנון של הביוס שעברת, כי זה היה הביוס, אני עברתי שטיפת מוח, אני עברתי קלאסיק איסוליישן, זאת אומרת, הייתי צריך, הכריחה אותי לנתק יחסים עם כל האנשים שאני מכיר, כל פעם זה היה לאט לאט, כל פעם מישהו אחר, וכל פעם זה היה גאוני, כי זה היה לפי, אוקיי, הוא טוב, לא כזה אכפת לי ממנו, ההיא כאילו, בסדר, זה אקסיט, זה לא, אפילו שאנחנו ידידים טובים וחברים, בסדר, לא כזה חשוב, וגם בגלל הקורונה, גם ככה לא נפגשנו ברוב האנשים, ברוב הזמן, אז זה התחיל עם כל אנשים, ואז זה התחיל עם חברים גברים, זה היה הכל מאוד מאוד איטי, כמו צפרדע, שמבשלים אותה על... ממש. והיא אמרה לי, תקשיב, המנגנון הזה של האביוס, זה מכר ברמות. בגלל זה נשים מוכות חוזרות לגברים שמכים אותם, כי המוח מכור לזה, התחושה שלה, ואת יודעת, ואני ממש שאלתי את עצמי, איך נכנסתי למערכת יחסים כזאת? באיזה קטע? כאילו, מה פתאום? למה אני הרגשתי בבית עם מישהי שמתעללת בי, ולא נותנת לי, לא מוכנה, כל דבר שאני רוצה לעשות שהוא רק שלי, מאיים עליה? מה? כן. ואת התשובות לזה אני לא אחשוף פה. הצופים שלנו שהם מספיק חכמים יכולים בטח להבין מאיפה זה מגיע, זה לא כזו תעלומה גדולה. אבל אני חושבת שברמה של, בלי להיכנס לכל ההיסטוריה שלנו, עוד פעם, בלי להיכנס לעניין של הפסיכולוגיה פה, אלא גם איזה מחויבות פנאטית, נקרא לזה ככה, אני לא אנטוש, אני לא יעזוב, אני בסדר, כן? זאת אומרת, האימה הזאת של אני אקום ואני אגיד שאני עוזב, זה בעצם כמו לבגוד בכל הדבר הזה שבניתי, שאני הטובה, במקרה שאני יכולה להגיד לך, אני הטובה, אני הבסדר, אני הנלחמת, אני כאילו הצד השני הוא הפגוע, הוא הבעייתי, אני תמיד אהיה שם, ויש שם איזה, זה הבסיס להרעלה. אגב, בגלל זה אני מאמין מאוד מאוד גדול בלקחת אחריות מקסימלית, שכל דבר שקורה לך בחיים זה באחריותך. אז כל דבר שהוא לא בהלימה, שהוא לא טוב בחיים שלך, אני תמיד השאלה הראשונה של מה החלק שלי פה. אז אני כל הזמן אמרתי לעצמי, אם אני רק יעבוד על הטראומות שלי, ואם אני רק יעשה את מה שאני צריך כדי זה, אז היא לא תדלק, והיא לא תחטוף טריגר, ואז אנחנו נהיה סבבה, כי כשלא הייתה חוטפת טריגר, היחסים היו מדהימים, היא הייתה בן אדם המושלם, והיה לנו הכי כיף, הילדים והמשפחה, וגם לא הייתה, בגלל שאנחנו שנינו גרושים, אז הילדים חצי מהזמן לא היו איתנו, וכשהילדים היו איתנו זה תמיד היה מדהים, לא הכל היה בסדר, רוב המקרים, כן, היו מדי פעם גם התפרצויות שהילדים היו, אבל מאוד נדיר. אז כל הזמן אמרתי, אם אני רק אשתנה, אם אני רק יעשה מה שצריך,
אז, והיא כמובן, הגישה הזו שלי באה לה מאוד טוב, נכון, זה הכל אתה, אם רק אתה תשתפר, אם רק אתה, זה, אז אני לא אדלק ואני לא יכעס, ואם רק אתה תעשה, כן, וההתקפי חרדה האלה, זה היה, אז אני פשוט, אני זוכר שזה חודשיים, 3 אחרי, ולא עמדתי במילה שלי, לא התקשרתי לה, למרות שהייתי ממש כמו סמים, הייתי צריך, כל מה שהייתי צריך זה שרק שהיא תחזור אליי, כן? אבל לא פניתי לה, כלום, שום דבר. זה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים. בטח. וזה ממש לא הייתי במצב פסיכוטי. זאת אומרת, הייתי במצב, לא מתפקד בעולם. בכלל. והייתי חייב שחברים קרבה ראשונה, שאין הרבה כאלה באוסטין, או שאני אשן אצלם, או שישנו אצלי, או שאני, אתה יודע, ברמה שכבר העיק עליהם, הם לא יכלו, כאילו מה, לא, יש להם חיים, אתה לא יכול להיות עם בן אדם כל הזמן. לגמרי. ואז הייתי פשוט מסתכל על עצמי בראי, ולא מזהה מי אני. כאילו, אני שכחתי לגמרי ואז כדי, אמרתי, טוב, מה אני, כאילו, מה מיוחד לי? אני שחקן. התקשרתי לסוכנת שלי, ואמרתי לה, תקשיב, אני רוצה לחזור לשחק, והיא אמרה לי, אבל אתה לא בארץ. אמרתי לה, תתנהגי כאילו אני כן. אז אמרתי, באמת? אמרתי לה, כן, אם יהיה תפקיד טוב, אני פשוט, בגלל הקורונה, היו עושים אודישנים, במצלמה, ולא צריך לבוא פיזית לאודישן. אז הייתי עושה את השלב הראשון לפחות. אז הייתי עושה שלבים ראשונים באוסטין, ואז התקבלתי ל3 סדרות, תפקידים די גדולים, מנאייק, יפה, אחד התפקידים המרכזיים, מנאייק תפקיד משני גדול מאוד, ועוד איזה, ופשוט הייתי טס לארץ, ומצטלם. מדהים. כן, וזה ביחד עם הפרוטוקול של העינויים, שהמשכתי אותו גם בארץ, דבר ראשון שהגעתי לארץ, בדקתי איפה אנשים יש להם אמבטיות קרח, והייתי הולך כמו סוחר סמים, שלם להם כדי לטבול במקפיא שיש להם בחצר. לא עשיתי אמבטיות קרח, כן? אני עדיין עושה כל יום, כן, יש לי פה, ואני כל בוקר מתחיל. 3 דקות בקרח, כן. אז, וככה לאט לאט חזרתי לעצמי, וההתקפי חרדה הלכו ושכחו עד שהם עברו לגמרי. אבל מאז קרה לי עוד גלים כאלה של התקפי חרדה. וכל הזמן אמרתי, טוב, זה כי יש לי טראומה, את יודעת, זה עכשיו נורא בזייטגייסט. כן. The body keeps the score, את מכירה את הספר הזה? בטח. מה זה התקף, אמרתי, אוקיי, מה זה התקף חרדה? זה PTSD, יש לי איזה טראומה, הגוף שלי נזכר בטראומה מהעבר, שהיא לא קיימת כרגע במציאות, והוא מתבלבל. אוקיי? אז התחלתי, אתה יודע, עשיתי EMDR, עשיתי מסעות של פטריות הזיה, עשיתי מסעות של קטמין, עם פסיכולוג שיושב לידך ועושה איתך טיפול טראומה שנקרא EFS. תקשיבי, עשיתי הכל, והייתי בטוח שזהו, כאילו, פתרתי את הכל, ואני עכשיו, I'm healed, מצאתי את הטראומות, עבדתי עליהם, לא כזה מסובך, אבא שלי נהרג כשהייתי בן 5, בתאונת מטוס, זה היה טראומה מאוד מאוד גדולה, אחר כך בעקבות זה היו עוד דברים שגרמו לטראומות, אמרתי, אוקיי, הנה, זהו, I'm healed, ואז פתאום, עוד פעם, אחרי שעשיתי את כל זה, משום מקום, בלי שום סיבה, התקפי חרדה, עוד גל. מדהים. What the fuck? מה זה הדבר הזה? איזה קטע? אז זהו, כי כמו שביהדות, נכון, יש ביהדות פרדס, מה זה פרדס? זה 4 שכבות של משמעות של המציאות, פשט, רמז, דרש וסוד. אז המערכת הזאת שעושה התקפי חרדה, לא יכול להיות שכל מה שיש לה לומר, זה שמישהו בעט בך באיזושהי דרך נפשית, או החיים בעטו בך באיזושהי דרך נפשית, וזה הכל, כאילו, זה נורא, אתה יודע, זה בדיוק התרבות המערבית באמת המצומצמת הזאת, שכל מה שמסתכלת, זה כאילו מישהו עשה לך משהו, ואתה נושא את הטראומה הזאת, וזהו, ובגלל זה לא יכול להיות, זה חייב להיות משהו שהוא מעבר לזה, זאת אומרת, ההתקף חרדה הוא מעורר את הבן אדם להיות בתשומת לב על עצמו, אבל לא רק בתשומת לב למה עבר עליי, ומה המבנה הנפשי שלי, אלא מה עוד יש כאן? מה עוד יש כאן? איזה כוח חיים מבקש ממני תשומת לב, שהוא לא רק, יש לך בעיה ותפתור אותה, כנראה הבעיה התחילה בעבר, ועכשיו היא באה לך עוד פעם. זה רמה אחת, בסדר, אני לא מתכחשת אליה, זה לא שאני באה ואני אומרת, לא, אין שום קשר, אבל הגוף זוכר עוד דברים. לגוף יש מידע מקדמת דנה, מהאטומים הראשונים שהתחברו ביחד, אז לא יכול להיות שזה רק פס המידע הפסיכולוגי הפרוידיאני של משהו שקרה לי ובגלל זה, וגם מישהו שעבר אובדן, כאילו שזה אולי החוויה הכי מטלטלת, היא בעצם מפגישה עם הפחד מוות שלנו. נכון. אז אבל יש מוות?
ואולי צריך כבר להתיידד איתו, ולא רק כאילו לבוא להגיד, טוב, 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 בוא נסדר את זה, וזה, אבל זה היה, זה קרה. לא שום מסע כזה ואחר, ואני מאוד חובבת מסעות פסיכדליים, כן? אבל שום חוויה, זה לא יפתור את זה, זה כבר, זה היה. אבל מה זה בא לומר לי? אז מה זה החיים האלה? אז מה זה מוות? זה הכוח משיכה שלי שהיה כל הזמן. כל פעם נתקיים בקיר הזה של הפחד מוות הזה בעצם, וכל פעם שואל אותנו מחדש, אתה תתיידד איתי פעם או לא? מוות, כן? תקשיבי, זה מדהים שאת אומרת את זה, כי אף פעם לא עשיתי כמויות הירו דוס של פטריות, או איוואסקה, או מהדברים האלה. את יודעת, אנשים עושים בופו, קרפדה, ואומרים, אוקיי, עברתי את המוות, אני כבר לא מפחד יותר מהמוות. או אנשים שעוברים near death experience, ואומרים, אוקיי, מתתי, אני יודע מה זה, זה כבר לא מפחיד אותי יותר. תמיד יש את הקלישה הזאת שבה אנשים שעברו חוויית מוות, זה אנשים שרוקדים הכי חופשי על רחבת הריקודים, כי אין להם שום כבר, אין להם שום פחד יותר, זאת אומרת, הם כבר מתו, חזרו. כן, ממש לא. ואני, כשנגיד שעשיתי, אבל הפעם היחידה שעשיתי הירודוס של משהו, זה היה טיפול קטמין הזה, עם פסיכולוג לידי, עם ליפוזיה, ובאמת כבר התנתקתי לחלוטין מהגוף ומהתודעה של עצמי, והייתי אחד עם הכל והכל עם אחד. ואמרתי, אוקיי, אני עכשיו מבין מה זה, והכל מחובר, ואתה יודע, the law of one, הבנתי, חוויתי את זה פיזית. אבל עדיין, המוות מפחיד אותי, פחד מוות. בדיוק. עדיין. אני לא הפסקתי לפחד מהמוות. זה עדיין, אני, בדיוק שמעתי עכשיו, בדיוק שמעתי עכשיו בפודקאסטים, שאני, יודעת, מקשיב להם, שיש הרבה ביו-הקרים, ואנשים שמאוד אובססיביים ללונג'ביטי וזה, ובעצם עכשיו אומרים שמבחינת המדע, כבר פתרו את המוות. זאת אומרת, המוות זה סוג של מחלה שאפשר לרפא. ועוד איקס שנים, שאיקס לא ממש לא גדול לפי טענת האנשים האלה, כל מי שידו תהיה מסגת, וזה לא יהיה יותר מדי יקר, יוכל פשוט לשתות פפטידים או אנזימים, פפטיידס או whatever, ולא למות, אף פעם. ופשוט לחיות לנצח. זאת אומרת, יודעת, עדיין אתה יכול למות מתאונה, או מישהו ירצח אותך, או זה, אבל העניין של למות מזקנה כבר לא יהיה יותר. ייפטר. ואני אומר, אני שואל את עצמי, האם אני אמשיך את חיי, כאילו, עד מתי? ומצד אחד אני מבין שזה לא יהיה שום משמעות לחיים, אם אין להם תאריך פג תוקף. מצד שני, אני כל כך מפחד ממה שבא אחר כך, כן. שאני אולי כן אעשה את זה. ואני לא מבין למה אני כל כך מפחד. זה משהו שאני לא מצליח להבין. בדיוק. זה הדבר, זה בעצם מה שמבקש את המחקר. וכל עוד יש... ואת אומרת שזה בשנה הזאת של התקפי חרדה, סליחה, בשנה הזאת של התקפי חרדה, את הצלחת להבין את זה? מה זה? אני עד היום מנסה להבין את זה. זה לא, בוא נגיד שעברתי שם חוויות כל כך מטלטלות, מבחינה הזאת של פחדי מוות, שכל כמה זמן יש לי סבב חדש של, הוא לא בא לידי ביטוי יותר בהתקפי חרדה. אני את ההתקפי חרדה, את הביטוי הזה של קריאה פנימית מהסוג הזה, אני לא עוברת יותר. זה לא, כי באמת ההתמסרות המלאה שלי לחוויה הזאת ולחקירה שלה, ומהדקות הכי קטנה שלה ועד המופע הכי אלים שלה ועד הירידה שלה וכן הלאה, וההבנה של המצב התודעתי ומה קורה לו בתור זה, עובר עליי משהו, אבל איפה אני בתוך מה שעובר עליי, כן? איפה הישות החיה? אוקיי, יש התקף חרדה, אבל איפה אני? זה דבר שאני כל כך העמקתי בו וכל כך זה, שגם כשאני עוברת חוויות מאוד מאוד מטלטלות, אני עצמי עדיין ערה. אני לא נעלמתי כי עברתי התקף חרדה. אז זה התחיל ממצב של העלמויות לחלוטין, בהזדהות מוחלטת עם הדבר, למצב שאני מתקיימת שלא בהזדהות עם זה. זה לא אומר שאני לא עוברת דברים קשים אחרים, אבל לאו דווקא התקפי חרדה. אז המסע הזה של להבין מה זה החיים האלה, ומה זה המערכת, מה חי באמת בתוך המערכת הזאת, זה מסע שאני נמצאת בו כל הזמן. אז בוא נגיד שזה לא שנמלטתי לגמרי מהפחד מהמוות, אבל הוא הופחת משמעותית. להפך, אני הבנתי שאני חייבת להתיידד איתו. הוא חייב להיות החבר הכי טוב שלי, לא סתם להתיידד איתו, אני חייב להיות החבר הכי טוב שלי.
וזה גם מפתח לגאולה. כי מה זה הלונג'יביטי הזה? מה אם לא חבורה של חרדונים שמפחדים ממוות? מה זה? זה בשם הבריאות, כן? אבל זה פשוט פחד מוות. אז מה? אז אתה בעצם מנהל את החיים שלך מפחד ממוות. זה לא כי אתה באמת כל כך אוהב את החיים. זה לא מסתדר לי, אני לא מאמינה לזה, זה מזויף בעיניי. טכנולוגית אני מבינה תראי, זה קצת קיצוני מה שאת אומרת, כי כן יש עניין של, אוקיי, אני היום בן 53, וזה שאני משקיע כל כך הרבה בלונג'ביטי, מאפשר לי איכות חיים, שאני זוכר שאני הייתי בן 20, והייתי מסתכל על אנשים ל-50, הם כבר היו נראים לי בדרך למוות, הם היו זקנים. נכון. אוקיי? הם היו עם קרס ענקית, עם מיליון תרופות, לא מסוגלים להתכופף אפילו, בטח לא מסוגלים לרוץ מטר, בטח לא מסוגלים. אני עכשיו בכושר פיזי הכי טוב שהייתי בחיים, אני גמיש, אני בריא, אני יכול עכשיו לרקוד שעות, אני יכול לטייל בהר ולסחוב דברים כבדים, זה הופך את החיים שלי להרבה יותר טובים. כן, אבל זה לא כל הביו-הקינג והלונג'ביטי, כאילו. כן, אבל מה זה, קוראים לזה היום לונג'ביטי, אבל אתה בעצם חי, כן, מטפח את הגוף שלך. קוראים לזה היום לונג'ביטי, כי ככה קוראים לזה היום, אבל תלך לפני 2000 שנה, ותלך לפני 5000 שנה, זה מה שהיוגה עשתה, תטפל בגוף שלך, זה המקדש הכי חשוב שיש לך. כה אתה יכול לחוות החיים, תתייחס אליו כמו שצריך, אל תאביס אותו ברעלים, תניע אותו. אבל במקביל, כאילו... אני בפירוש לא עושה את זה כדי להאריך את חיי. כן, אתה עושה את זה כי זה טוב. אני עושה את זה כדי שיהיה לי יותר... כן, בדיוק. על הדרך, זה מעריך גם את החיוניות שלך בחיים, אני לא יודעת אם זה מעריך את החיים, כי כמו שאתה אומר, אנחנו לא יודעים ממה נמות. אני לא יודע, תשמע, לפי הרפואה המערבית, אני מקצר לעצמי את החיים, הכולסטרול שלי בשמיים, כן, גם שלי. אני אוכל קיטו, אני אוכל בעיקר רק בשר, ואני לא אוכל פחמימות וסוכרים, אז את יודעת, הרופא, אני הולך לרופא פונקשיונל, הוא לוקח לך 50 מבחנות דם, והוא אומר לי, אתה אש, האינסולין שלך בצום הוא נמוך מאוד, המרקרים של האינפלמיישן כמעט לא קיימים, אתה אש, אין לי חסימת עורקים, זה בולשיט. אבל הרופאים הרגילים שרואים את הכולסטרול, מתחילים לצרוח עליי, אתה הולך לעבוד! אני הולך לעבוד! 280 אני חושבת, אני לא יודעת מה... שלי זה 300 או משהו, זה משתנה כל בדיקה, אבל זה לא מעניין. לא משנה, אבל כן, אני לא באמת יודע, ושמית שלי, אני לא יודע, אני לא רופא, אולי הם צודקים, אולי באמת זה יקצר לי את החיים, אבל אני יודע שלפחות כרגע, אני בגיל 53, בבריאות הפיזית ובכושר הפיזי הכי טוב שהייתי בחיים, זה לא... איזה כיף. אז כן, אז אני התייחסתי רק לעניין הזה של כאילו להאריך את החיים רק כדי לא למות בפחד, לא נכון, אבל את צודקת שיש הרבה... כן, יש הרבה אנשים שזה מה שמניע אותם, את צודקת. וזה באמת לא... הם מפספסים את העניין. כן, כי בסדר, זה נכון, לחיות נכון וטוב ברמה הגופנית, ברמה מנטלית אפילו, זה דבר נהדר, זה חשוב מאוד, אבל מה עם הרמה הרוחנית של בדיוק הרוחנית מתייחסת למוות? היא היחידה שמתייחסת לנושא של מוות. כל השאר מתייחס לקיום הנפשי, פסיכולוגי והפיזיולוגי, אז אני מנסה ליצור את שלושתם בחיים שלי עד כמה שניתן. אני גם, דרך אגב, הפסקתי סוכרים והרבה, אתה יודע, ביצים, בשר, ירוקים, מאוד מאוד עשה לי טוב, במיוחד לגיל המעבר, זה עשה לי ממש טוב, כי הגעתי כבר למין כזה, מין תחושה באמת של אינפלמיישן, אז היה נורא כיף לקחת, לשפר את מערכת היחסים שלי עם הגוף שלי, זה מאוד עשה לי טוב. אולי אני אפילו אעשה מדיטציה, אתה מעודד אותי לעשות מדיטציה. זה גם משפיע עליה. כן. זה משפיע על הפיזיולוגיה של הגוף, גם משפיעה על הרוח, את לא חושבת? על הממד הרוחני שלנו? היא משפיעה על הנפש, היא מאפשרת לנו, היא יכולה לאפשר לנו לפתוח את הדלת הזאת, זה לא מבטיח שנפתח אותה, אבל... כן. היא מאפשרת. כן, אבל זה בהחלט יש יחסי גומלין בטוח בין הפסיכולוגיה לגוף, זה ברור. זה מוכח מכל הכיוונים. אבל את מבדילה, אוקיי, את עושה פה הבחנה מעניינת, שאת מבדילה בין המישור הפסיכולוגי למישור הרוחני. נכון. אני צודק? ממש. את אומרת שזה שני דברים שונים? כן, ואני חושבת שעד שלא נעבור מהפכה רוחנית, כמו שעברנו איזושהי מהפכה נפשית, או מהפכה גופנית, כמו שאתה מתאר,
אז עדיין אנחנו נהיה במגפה נפשית. הפתרון לחרדות ולדיכאון בעיניי הם רק במהפכה רוחנית. ובאמת, אני מנסה לומר את זה וואו. בהרבה מקומות, וזה עוד לא, זה כאילו... תקשיבי, זה בדיוק מה שאני קלטתי על הפודקאסט הזה שלי, שאנשים שואלים אותי מה אני עושה, ואני כן, אומר להם, מי שאת יודעת, ברמה השטוח, יש לי פודקאסט על חוצנים, אני מוצא משמעות בזה שאני היחיד בארץ שעושה את זה, כי בארצות הברית יש מיליון, כן? כן. ובארץ אני באמת היחיד שמתעסק בנושא, אבל מהר מאוד הבנתי שזה המסע שלי לצמיחה רוחנית. זה בעצם, החקירה הזאת היא החקירה שלי למישור הרוחני, ואני הגעתי בעקבות החוצנים ליוני שדמי, שהוא מורה לקבלה. אוקיי. הוא בעצמו עבר, הוא בוגר 8200 שעשה אקזיט, ואת האקזיט שלו במקום לרוץ עם כל הכסף ולעשות עוד אקזיט, כמו שרוב האנשים עושים, רוב האנשים שאת יודעת, אתה אומר, אני עושה אקזיט, ואתה רואה שרוב האנשים שעושים אקזיט רצים מיד לאקזיט השני, למה? כי הם מפחדים מהחרדה, נכון? כי הם מפחדים לעצור שנייה ולשאול את השאלות של מה זה, ולעשות להתמודד, מה זה בעצם התמודדות רוחנית? זה בעצם להתמודד עם המוות, נכון? נכון. זה בעצם לשאול מה זה המוות, מה זה אומר, ומה היחס שלי אליו. אז רוב האנשים רצים לעוד אקזיט, כי הם לא רוצים לשאול את השאלה הזאת, זה יותר מדי מפחיד אותם. יוני, אחרי שהוא עשה אקזיט, סגר את עצמו שכר איזה האנגר, וסגר את עצמו 2 עם ספרים. וואו. כי הוא לא מפחד להתמודד עם השאלה הזאת. והוא מצא את התשובות דרך הקבלה והיהדות, והיום הוא מורה לקבלה, ואגב, אני אומר את זה כי כל מי שרוצה ללמוד איתו, תפנו אליו, הוא מלמד בחינם. הוא עושה איתך שעה בשבוע, ומלמד אותך. אז אני כבר לומד איתו כל חודשים. ואנחנו מגיעים כל פעם יותר ויותר עמוק, ויותר מהמם. אז באמת, עכשיו, איך הגעתי אליו? כי הוא, בגיל 9, ביקרו אותו חוצנים. אוקיי, החוויה המופלאה הראשונה שלו הייתה במרחב התלת ממד שלנו, זה שביקרו אותו חוצנים. אפורים, כמו אלה בווירג'יניה ברזיל. אז ככה הגעתי אליו, וככה גם הגעתי אלייך. למה הגעתי אלייך? כי חברה משותפת אמרה לי, אתה לא מבין, יש מישהי שאני מכירה שהיא מדהימה, והיא אחלה בבן אדם, ולפני 1.5 שנה היא נחטפה. על ידי חוצנים. אז אני אגיד, יאללה, תביא. אבל הנה, זה כל הזמן מוביל אותי. נכון. מה שבאמת הרבה יותר מעניין אותי לשמוע ממך, זה על הדברים האלה, מאשר זה שזה אפורה לקחה אותך לאיזה מקום. נכון, איפשהו. שזה עוד חוויה שהיא... וואו, נכון, זה גם הייתה חוויה לא נעימה, כי זה נעשה לא ברשותי, כן? מצד שני, וואו, מה זה? זה נורא מעניין. מה זה? למה זה? מה זה קשור אליי? איך זה קשור אליי? אבל היא לקחה אותי גם במופע שכביכול של שינה, זאת אומרת שהיא לקחה את הגוף האסטרלי שלי, שאלת אותי, היא לקחה את הגוף הפיזי שלך, אז רגע, אז יש גוף אסטרלי? אז יש מתקיים? לי זה ברור, כן? אבל זה כל פעם מחדש, כל חוויה כזאת היא עוד פעם מעוררת את השאלות האלה הרבה יותר, כי בתכלס אין לי מושג מה היא ולמה היא ולמה זה נעשה וכן, ואין לי מושג, היא יודעת יותר ממני, הרי זה בדיוק העניין. אז לפחות אני יכולה לשאול שאלות, את מה שאני באמת יכולה לשאול, ונראה, אולי אני אפגוש שוב. הייתי מאוד שמחה לפגוש במצב הרבה יותר ער, כן. קיבלת תשובות? יש לך תשובות מכל החקירות האלה? לגבי, אוקיי, בוא נתחיל, את יודעת, יש את לדעתי 3 השאלות הגדולות, שכל בן אדם שואל, ואין עליהם תשובה מוחלטת, נכון? זאת אומרת, אנחנו יודעים ברמה זו או אחרת דברים מסוימים על העולם, מה קורה אחרי שמתים, האם אנחנו לבד, ביקום, ומה לזה אנחנו עושים פה. אלה 3 השאלות, נכון?